אמן. תודה רבה לבנות על המגינה כל כך יפה. שבת שלום ומבורך לכולם. שבת שלום. ברוכים הבאים, חלקכם הגיעו מרחוק, מאוד. דותן, שבת שלום ומבורך, דנה סיגלניצקי. גבי כמובן, שהגיע מכפר תבור, שהיה רחוקה. מה? המשפחה שלי. המשפחה, אני יודע, אני מכיר את המשפחה שלך. אשדוד. נתניה. נתניה. אז תודה לאלוהים שנותן מכוניות, נכון? אפשר להגיע ביום שישי בישראל. אנחנו זקוקים לאמצעי התחבורה הזה כדי לעבור ממקום למקום. אנחנו מודים לאלוהים על ההזדמנות לשמוע את דברו. מדוע? מכיוון שלדבר אלוהים יש מטרה. הדבר אלוהים נועד לאדם כדי שהאדם ישמע את מה שיש לאלוהים לומר ויישם את מה שאלוהים אומר. הפרשה שלנו היום היא הפרשה הראשונה בספר השני בחומש שנקרא ספר שמות, נכון. פרשת שמות קרויה כמובן על שם הספר. תמיד הפרשה הראשונה קרויה על שם הספר, אז הפרשה שלנו היא פרשת שמות. מדוע הספר שמות נקרא כך? אתם יודעים, באנגלית לא קוראים לו שמות, נכון? איך זה נקרא למשל? אלה שמות. אוקיי, נכון, באנגלית זה אקסודוס, נכון? אפשר להגיד יציאת מצרים. אבל ספר שמות הוא יותר מיציאת מצרים, הוא בעצם מתאר את אלה שעברו את יציאת מצרים. הספר נקרא על שמות בניו של יעקב, שהשם שלו השתנה לאיזה שם? ישראל. ישראל, נכון. והפרק הראשון והשני בפרשה שלנו, בספר שמות, מתארים את המצב הנורא, ואפשר גם להוסיף המצב הבלתי נסבל של עם ישראל במצרים. לאחר מות יוסף קם מלך חדש על מצרים. המלך הזה לא ידע את יוסף, וחוסר ידיעת יוסף, אפשר להגיד, של פרעה, הוא בעצם המפתח של סיפור יציאת מצרים. בואו נקרא ביחד מפרק א', זה טעות פה למעלה, פרק ב', זה פרק א', פרק א' מ-1 עד 7, בואו נקרא ביחד. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב, 70 נפש, ויוסף היה במצרים. וימת יוסף בכל אחיו וכל הדור ההוא, פסוק 7, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. אז יש לנו כאן את ההקדמה על משפחת יעקב, משפחת לוי, משפחת יעקב, לא משפחת לוי. המשפחה הזאת היא בעצם העם שלא רק נשאר בגודלו הקטן של כמה עשרות אנשים, אלא אנחנו קוראים פה שהעם הזה גדל מאוד מאוד. ופסוק 7, פסוק 6, מראה לנו שיוסף כבר לא היה קיים, כל האחים שלו כבר לא היו קיימים, ועם ישראל הפך לעם עצום ורב מאוד. ודרך אגב, התיאור שלו כאן הוא בארבע ביטויים מאוד חזקים, שבעצם מתארים את הגודל של העם. העם הזה גדל, הוא פרה ושרץ ורבה ויעצם במאוד מאוד. הנושא של הגדילה של העם, עם ישראל, הוא מאוד מאוד חשוב להבנה שלנו את הפרשה. אנחנו קוראים בסוף הפסוק, פסוק 7, בני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד. שימו לב למילים באדום, ותמלא הארץ. הקשר במושג הזה, ותמלא הארץ, הוא לא קשר חיובי.
כשאנחנו מוצאים את הקשר הזה בתנ"ך, בדרך כלל הוא מגיע בצורה השלילית שלו. ושימו לב למשל הפסוקים הבאים, בראשית פרק ו', פסוק 11, ותשחק הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. העובדה שבני ישראל הפכו לעם עצום ורב בשמות א' שבע, נאמרת בלשון של מה שמילא את הארץ. לא היה משהו מקובל, אלא משהו שנמצא בסכנת השמדה. משהו שנמצא בסכנה. הנה, קחו לכם עוד פסוק אחד, ותמלא הארץ. מלכים ב' פרק ג', פסוק 20. אנחנו רואים פה שלב הכנה לפני מלחמה. מצב לפני מלחמה, באים בבוקר קהלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום. עוד פעם, ותמלא הארץ את המים. אז הפסוק הזה שלנו, פסוק 7 בשמות א', מתאר לנו בעצם את הדרך של הפרק להראות שאנחנו לפני מלחמה. עם ישראל נמצא במלחמה. מנקודת הראות של המצרים צומח עם בקרבם שמאיים על קיומם. המצרים רואים את עם ישראל שהם גדלים יותר ויותר, ואנחנו רואים שזה מאוד מאוד מפריע להם. בואו נקרא בפסוק 8, זה עוד פעם, זה לא שמות ב', זה שמות א'. שמות א', ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, שימו לב מה הוא אומר אל העם, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. פסוק 10, הווה ונתחכמה לו. להתחכם זאת אומרת שאנחנו נהיה חכמים יותר. Okay, אבל נהיה חכמים יותר מהבעיה, נתגבר על הבעיה. אבל התחכמה לו פן ירבה, והיה כי תקראן המלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו, ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעו את פתאום ואת רעמסס. אז שימו לב שהמלך החדש הוא מאוד פרקטי. קם מלך חדש, מלך מאוד פרקטי. הוא לא מחכה שעם ישראל ישתלט על מצרים, אלא יש לו תוכנית מאוד מפורטת. הוא מתכנן להשתלט על עם ישראל ולהפוך את העם הזה לעם של עבדים. לא רק כדי למנוע מהעם לפגוע בעם המצרי, אלא הוא ישתמש בהם כדי לבנות את מצרים. אוקיי? אז עכשיו המושג הזה, אבא נתחכמה לו, מקבל משמעות מאוד מעניינת. נתחכמה לעשות רע, אוקיי? נהיה חכמים כדי שנפנה את החוכמה הזאת כנגד מישהו. כדי שהחוכמה הזאת תהיה לצידנו, אנחנו נעשה את המקסימום כדי שלצד השני יהיה רע, כדי שהוא יסבול. כי יש לנו את הכוח לעשות את זה. זוהי בעצם הגישה של פרעה. פרעה רוצה בעצם להפוך את כל התהליך הזה של בני ישראל שגדלו וגדלו וגדלו, להפוך את זה לתהליך שיתרום למצרים, נכון? אתם גדלים, יופי, אין לנו יותר כוח עבודה. יופי שאתם הרבה. עכשיו אנחנו נראה לכם מה אנחנו עושים שיש לנו הרבה אנשים ויש לנו את הכוח לעשות את זה. ואז פרעה בעצם שם עליהם ניסים, ואנחנו רואים שהסיבה לכך היא כדי לענות אותם, למען ענותו וסבלותם, והעם מתחיל לבנות את מצרים. פסוק 12, אבל קורה משהו. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל. ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה. שימו לב למילה וימררו. מזכיר לכם את פסח? אוקיי. למה אנחנו אוכלים מרור בפסח? על כך שבני ישראל אכלו מרורים במצרים, וכיוון שהמצרים מררו להם את החיים בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. לא היה עבודה אחת
שבני ישראל עשו שהם לא עבדו בפרך. לא הייתה עבודה קלה, לא. אני עובד במחלקת הקש, או מחלקת הלא משנה מה. הם עבדו בפרך. בכל מה שהמצרים נתנו להם, הם סבלו מאוד מאוד. אז התוכנית של המלך החדש, פרעות, התוכנית הזאת לענות את הישראלים ולהעביד אותם בפרך, התוכנית הזאת אפשר להגיד בצורה חד משמעית, בעברית יפה, נחלה כישלון חרוץ. במקום שמספר העם ירד, קרה דבר הפוך. ביחס הפוך למטרה שהמלך קבע, האוכלוסייה של העם רק הלכה וגדלה. למה המלך חשב דרך אגב שזה יעבוד? התשובה אמורה להיות הגיונית, נכון? הרי ככל שאתה תעביד את האנשים בפרך, הם כנראה שאם עשו בחיים שלהם, לא יהיה להם כל כך רצון לעשות עוד ילדים, נכון? אולי גם לא יהיה להם מספיק כסף, היה להם הרבה מיסים, נכון? להכין עוד פיות זה לא דבר קל. אבל אנחנו רואים פה שקורה דבר הפוך, מסתבר שלמרות שמענים אותם, למרות ששמים עליהם מיסים, הם רק גדלים יותר. במקום שהם יהיו מדוכאים, העם רק גודל יותר, למרות שהם עונים. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אתם יודעים שכשאתם קוראים את הפסוק הזה, זה פסוק שאמור לעודד אתכם מאוד. אם יש בחיים שלכם מצבים שאתם מרגישים שמדכאים אתכם, ואתם נמצאים במצב שאתם מרגישים לחץ מאוד גדול, אבל מצד שני אתם רואים שאי אפשר לעצור את החיים שלכם, ואתם כן יכולים להתגבר, זה בעצם הדרך שאלוהים פועל. זה לא קרה במקרה. וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, מאיפה זה מגיע? אנחנו מבינים שיש כאן את היד של אלוהים. בני ישראל מתרבים מאוד, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אנחנו כמובן שלא צריכים להיות מופתעים. רק בשבוע שעבר, מי שהיה כאן, אבל גם מי שלא היה, אנחנו סיימנו לקרוא את ספר בראשית, נכון? ולמדנו על ההבטחות של אלוהים לאבות האומה, קודם כל לאברהם, אחר כך לבנו יצחק, ולבסוף ליעקב. נשארו אותם הבטחות. ההבטחה היא שלעם, לאבות האומה, מהם יצא עם, אוקיי? אלוהים, דרך אבות האומה, יקים לו עם מיוחד. התוכנית של אלוהים תתקיים למרות המאמצים האנושיים להפר את התוכנית שלו. האם כשלאלוהים יש תוכנית, יש לפעמים מאמצים אנושיים להפר את התוכנית הזאת? יש. אנשים מנסים להפר את התוכנית של אלוהים. זה מה שפרעו בעצם, התפקיד שלו, שבתוך הסיפור של יציאת מצרים, זה להפר את התוכנית. הוא רוצה להשמיד את העם הזה. הוא לא רוצה שהעם הזה יהיה איזשהו עם מיוחד. הוא רוצה שהוא יהיה עם של עבדים. זו היא התוכנית הסתנית לכל בני האדם בעולם הזה. לאלוהים יש תוכנית, והשטן עושה את כל מה שבכוח שלו כדי להפר את התוכנית הזאת. התוכנית של המלך לא תתקיים. התוכנית של פרעה לא תתקיים, למרות המאמצים שלו. ואם אתם חושבים על זה, בעצם התוכנית של אלוהים, התוכנית של המלך, של פרעה, היא רק עוד אחד מהשלבים של ההוצאה לפועל של התוכנית של אלוהים. עוד אחד מהשלבים שהעם עובר. לעם מאוד קשה, אבל זה רק אחד מהשלבים האלה. אנחנו יודעים שאלוהים בעצם גורם לכך, שאני אומר, אנחנו יודעים, זה חלק מהדרשה, אבל זה גם פסוק, נכון? אנחנו יודעים, אלא רומים ח' 28, אנחנו יודעים כי אלוהים גורם לכך שכל הדברים חוברים יחד לטובת אוהביו, הקרואים על פי תוכניתו. זה מה ששאול השליח מדגיש, שכל הדברים שקורים לאלה שאוהבים את אלוהים וקרואים על פי התוכנית שלו, חוברים לטובתם.
לא חלק מהדברים, כל הדברים. כל הדברים חוברים לטובתם. אז אם זה ככה, כמה סיכויים להצלחה יש לתוכנית של אלוהים בחיים שלנו? אם יש לו תוכנית לחיים שלנו ואנחנו ממשיכים לאהוב את אלוהים, אנחנו ממשיכים ללכת בהתאם לתוכנית של אלוהים, אי אפשר לנצח. אי אפשר לנצח. מדוע אי אפשר? מכיוון שזה חלק מהתוכנית של אלוהים. ומי שפונה נגד אלה שהולכים עם התוכנית של אלוהים, הוא פונה נגד אלוהים. הוא נלחם נגד אלוהים. זה מה שקרה לפרעות. פרעות שם לעצמו מטרה להכחיד את עם ישראל. הוא הסמכות העליונה במצרים. יש לו את הכוח לעשות מה שהוא רוצה. אבל האם הוא יכול להצליח? לא, כי הסמכות שמעליו הרבה יותר, הרבה יותר גדולה. זה אלוהים בכבודו ובעצמו. איך אתה בעצם רוצה לנצח את אלוהי ישראל? אבל פרעה לא מכיר. הרי הוא אמר למשה בהמשך הפרקים, שמשה בא ואמר לו שהוא בא מאלוהים, שלח את עמי, נכון? אמר לו, אני לא מכיר את אלוהים ולא רוצה לשלוח את העם. לא מכיר אותו בכלל. וזה בעצם הייתה הבעיה. ההיכרות עם אלוהי ישראל היא מאוד חשובה. אנחנו קוראים בפסוק 12, שזה גרם למצרים לאיזושהי תגובה מאוד מאוד אנושית. אנחנו קוראים ויקוצו מפני בני ישראל. שימו לב, בכחול. מישהו יודע מה זה ויקוצו? זה לא מהמילה להקיץ משינה. נכון. ואני רוצה לתת לכם דוגמה. בבראשית פרק כ"ז, פסוק 46, רבקה אומרת לבעלה יצחק, אומרת לו, קצתי בחיי, קצתי בחיי מפני בנות חטא, אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? הגיע אחרי חולם, להגיד במילים אחרות, הגיעו מים עד נפש. אני לא רואה תקווה שיעקב לוקח מישהי מהבנות של חטא. ואנחנו יודעים שהעניין הזה של קצתי, שנמאס לי, אני כבר לא יכולה יותר. זאת אומרת שזה המקסימום. וזה בעצם גם מה שקרה למצרים. הם כבר ראו שכל המאמצים שלהם לא עוזרים ונמאס להם כבר מהעם. אז התסכול הזה, התסכול מוביל להחלטה של המלך. עכשיו תשימו לב שקורה פה דבר מעניין. המלך רואה שזה לא הולך לו. כל מה שהוא עושה לא מצליח לו. הוא מעביר אותם בפרך. הוא מנסה לעצור את זה בכל דרך אפשרית ולא הולך לו. אבל מה? בא לו עכשיו רעיון אחר. הוא קיבל החלטה מאוד יצירתית. ושימו לב להחלטה. במקום לקרוא ליועצים שלו, הוא קורא לשתי מילדות. ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השני פועה, ויאמר בילדיכם את העבריות וראיתן על אבניים עם בן הוא ועמיתן אותו ועם בת היא בחייה, ופוקד על שפרה ופועה המילדות לרצוח את התינוקות הזכרים ישר לאחר הלידה ואת הבנות להשאיר בחיים. למלך אין שום בעיה עם זה. מבחינתו, זוהי דרך יעילה לטפל במצב הקשה שלו ושל העם שלו נגד האתגר הגדול שעומד מולה. המלך לא לוקח בחשבון את העובדה מאוד פשוטה. הוא בן אדם, והעבד הכי נמוך במצרים גם הוא בן אדם. זאת אומרת, זה שתי בני אנוש. שאחד מבני אנוש הוא בעצם מסתכל על שאר בני האנוש בצורה כזאת, שהוא מרשה לעצמו להתנהג אליהם ככל העולה על רוחו. הוא מבחינתו, הילדים שלהם יכולים להיות מאכל לתנינים ביום, אוקיי? מבחינתו של פרעוף, הם לא בני אדם. הם חתיכות בשר שצריך להתפטר מהם. וזה בדיוק מה שהוא מצווה על מי? על שתי מילדות מהעם שלהם. הוא מצווה על שתי מילדות מהעם של הישראלים לרצוח את התינוקות הזכרים. כמה אפשר להיות אכזר? האם שתי מילדות שבעצם הם חלק מהעם יכולות במקום להביא חיים
לרצוח את התינוקות שמיילדות? מה זה הדבר הזה? אבל האם ברוע יש היגיון? לא! אנחנו יכולים לחפש ברוע היגיון, אנחנו אף פעם לא נמצא. האם זאת הייתה הפעם הראשונה, האחרונה בהיסטוריה, שקם בן אדם והחליט לרצוח תינוקות, או החליט לפגוע באיזשהו עם מסוים? עוד מעט יש את פורים, נכון? עוד מעט פורים, לפני פסח, לפני פרעו יש את המן, לפחות לפי החגים. אבל אנחנו רואים שזה בעצם לא יכל להיות חלק מהתוכנית של אלוהים. מדוע? מכיוון שלאלוהים יש תוכנית. רק הדברים האלה, מבחינת המסר של אלוהים, אמורים לעודד אותנו מאוד, נכון? כי כשאנחנו שמים את החיים שלנו בידיים של אלוהים, ואנחנו יודעים שהתוכנית של אלוהים צריכה לצאת אל הפועל, אז אנחנו יכולים להיות סמוכים ובטוחים שכל הקשיים שאנחנו עוברים בחיים הם רק חלק מהתוכנית של אלוהים להוציא לפועל את הרצון שלו. אבל הוא שומר עלינו. הוא שומר עלינו, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר מה שיקבע זה הרצון שלו. המלך מבין שהוא לא יכול לעצור את תהליך הילודה, והוא מצווה על המיילדות לרצוח, להשמיד. אבל אנחנו קוראים פסוק 17, ותראין המיילדות את האלוהים. הן יראות את אלוהים. ולא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים, ותחיין את הילדים. ויקרא מלך מצרים למיילדות ויאמר להם, מדוע עשיתם הדבר הזה? ותחיין את הילדים. ואנחנו רואים שכאן קורה דבר מדהים בכל קנה מידה. העונש המיידי בעצם על סירוב לציות של המלך הוא ללא ספק מוות ללא משפט. לפרעה היה בעיה להרוג אנשים? לא. מה היה קורה למישהו שהמלך אומר לו לעשות משהו, אבל הוא אומר, אנחנו לא עשינו את מה שהמלך אומר, והם יוצאות מזה בעצם, אפשר להגיד, בקלות. ותאמר לה מיילדות אל פרעה, כי לא כנשים המצריות העבריות, כי חיות הנה, בטרם תבוא אליהם המיילדת, וילדו. המיילדות מביאות את התירוץ הכי עלוב, איזה מין תירוץ זה? וגם זה, אפשר להגיד, תירוץ שמהווה אלבון האינטליגנציה בכלל. למה? הן אומרות למלך בעצם שהנשים העבריות שונות מהמצריות בעובדה שהן חיות יותר. הן חזקות יותר, אוקיי, יש להן יותר חיים בהן. הן יותר חזקות. וכמה אירוני להגיד דבר כזה למלך, נכון? הנשים העבריות אמורות להיות הרבה יותר חלשות ומסכנות מהנשים המצריות. אז מי היה מאמין לתשובה כזאת? זה תשובה שצריכה לספק את המלך? למה אתם לא הורגים? כן, הן יולדות לפני שאנחנו מספיקים להגיע, מספיקות להגיע. והיד של אלוהים היא גם פה. המסר שלנו של הפרשה היום הוא מאוד מאוד חשוב. מה אנחנו קוראים? מצד אחד כוח מאוד מאוד גדול, נכון? מצד שני כוח עלוב ביותר, חסר אונים, שאין לו בכלל כוח. אבל מסתבר שדווקא לצד, במרכאות, החלש, יש את הכוח הגדול ביותר. ולצד החזק אין בכלל כוח. זה כמו לאיים על מישהו באקדח בלי כדורים. אתם מבינים מה זה אומר? יש לך אקדח גדול, אתה מאיים עם אקדח, אבל מה יש לך באקדח הזה? אין לך בו כדורים. וזה שבעצם אתה מאיים עליו יודע את זה, מדוע? מכיוון שיש לו את אלוהים, והוא לא נכנע. בני ישראל במצרים הרגישו כמובן את היד של אלוהים בחיים שלהם. ככל שהעם שמח יותר על אלוהים, ככה לפרעה לא היה כוח. ויתב אלוהים למיילדות. מה אנחנו רואים פה? פסוק 20. ויתב אלוהים למיילדות, וירב העם ויעצמו מאוד. שמתם לב? גם פה בפסוק הזה, פסוק 20. התוכנית של המלך עוד פעם נוחלת כישלון חרוץ. והאוכלוסייה של עם ישראל רק מתעצמת הרבה יותר. אפשר להגיד ממש פיצוץ אוכלוסין. ממש הרבה מאוד. המיילדות ממשיכות לעשות את העבודה שלהן ללא הפרעה.
ואפילו המלך לא מבקש מהם להפסיק לעבוד. לא רק שהוא לא הורג אותם, הן ממשיכות לעשות את מה שהן צריכות, ומקבלות גם פרס. שמתם לב? מה אלוהים נתן להם? ויהי כי ילדו, סליחה, ירקו המילדות את האלוהים, ויעש להם בתים. מי עשה להם בתים? כן. בעצם האלוהים הוא דאג לאלה שהם לא פחדו, לאלה שהם עשו את הדבר הנכון. מה, זה דבר מובן מאליו? לא. כשבא לך מלך, מלך כזה גדול, מלך חזק ומאיים עליך, ובכל זאת אתה עושה מה שראוי ונכון, אתה צריך להבין שאתה נמצא במקום הנכון, שאלוהים הוא זה שדואג לך. ויצב, אבל פרעה לא מפסיק את הדרך שלו. ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד, היאור התשליחו, וכל הבת תחיו. אוקיי, אז אם הישראלים לא משתפים פעולה, עכשיו המצרים. אוקיי, המצרים. עכשיו פרעה כבר פונה לכל העם המצרי, נכון? אם יש לכם אנשים שקרובים ויודעים שיש אישה בהיריון שעומדת ללדת, תתחילו לתכנן על התינוק שלה. הוא מצווה על המצרים להשליך את כל הבנים, כל הזכרים הישראלים ליאור כמאכל לתנינים. בנקודה הזאת אנחנו לא יודעים עד כמה התוכנית של המלך הצליחה. לא כתוב כמה תינוקות נזרקו, לא כתוב כמה מקרי מוות קרו כתוצאה מהציווי הזה. מה שקורה בהמשך העלילה זה שעומד להיוולד תינוק ישראלי מאוד מיוחד. התינוק הזה שעומד להיוולד, איך קוראים לו? מוזס. השם שלו משה, והוא בעצם הפתרון של הבעיה. הוא יהפוך להיות המושיע של עם ישראל. ימים שיעקב ידע עליהם מנבואות אלוהים לאברהם, הימים האלה הגיעו. בני ישראל היו במצרים במשך 400 שנים, ותקווה לא נראתה באופק, אבל לאלוהים הייתה תוכנית. כולנו מכירים את הסיפור של משה בתיבה. הסיפור הזה, מנקודת מבטם של הצלובים, הוא סיפור מדהים על הדרך שבה אלוהים פועל בחיים של אנשים. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, משה לוי. דרך אגב, אתם יודעים שמשה לוי, אני לא בטוח אם זה, נראה לי שמשה לוי זה אחד השמות הכי נפוצים בישראל, נכון? משה לוי, זה הרמטכ"ל שלי כשהייתי בלבנון, אבל זה משהו אחר. משה לוי נולד. אנחנו רואים שהאישה בזמן הזה הקשה של עם ישראל היא יולדת בן. ותראה אותו כי טוב הוא. הוא טוב. מה זאת אומרת טוב? ילד בריא, ילד חזק, ילד שיש לו פוטנציאל לגדול ולהפוך לילד נורמלי, אבל היא יודעת שהעתיד שלו לא משהו, ולכן היא עושה מעשה. במקום להמשיך להחזיק אותו בבית, היא החזיקה אותו 3 חודשים, זה נכון, אבל היא לא יכולה יותר להחזיק אותו. היא מצפינה אותו 3 חודשים, ולאחר מכן היא שולחת אותו ליאור. והאמונה שאנחנו מדברים עליה כאן היא אמונה שבעצם רוח הקודש זוהי הרוח שמפנה אותנו לעשות את הדברים. אנחנו עכשיו פונים כאן לא להיגיון האנושי, כי מה תיבה קטנה ששולחים בנהר יכולה להגן על תינוק? כמה זמן לדעתכם שאתם שמים תינוק בתיבה ושמים אותו ביאור? האם לתנין יש בעיה לעשות ככה עם האף או עם הזנב, להעיף את התיבה לשמיים ולאכול את משה לארוחת בוקר או צהריים, לא משנה? כמובן שלא, זה לא בעיה. האם זאת הדרך להגן על משה? נכון, המצרים לא יהרגו אותו, אבל גם ככה אתם זורקים אותו לנהר. מה פרעה אמר? כל התינוקות, איפה לשים אותם? לזרוק אותם למים, נכון? אבל
אנחנו רואים פה שיוחבת הולכת באותו כיוון. גם היא זורקת את, אמנם בתוך תיבה, אבל גם היא שמה את משה בתוך היום. וזה לא מקום כל כך נפלא. אין שם בייביסיטר למשה. הוא לבדו, אבל לא, הוא לא לבדו. אנחנו מבינים שבעצם המושיע של העולם, סליחה, של הישראלים, הוא רומז כמובן על הדרך שבה אלוהים יראה את המושיע של העולם. אלפי תינוקות כמו משה איבדו את החיים שלהם, ולא הייתה שום סיבה הגיונית של התינוק. הייתה, למשה היה צפוי גורל טוב יותר. משה נולד בתקופה מאוד קשה לעם ישראל, ולא היו לו הרבה סיכויים. כשאנחנו קוראים בלוקס ב', פסוקים 13 ו-14, על ישוע המשיח, שהוא בעצם גם היה בסכנה דומה. הם הלכו משם ומלאך אדוני נראה אל יוסף בחלום ואמר, הנה עוד יוסף אחד שאלוהים נגלה עליו בחלום, אוקיי? ואמר, קום, קח את הילד ואת אמו וברח למצרים, ויהיה שם עד אשר אומר לך. מדוע? אלוהים מגלה את העצה של הורדוס, כי הורדוס יחפש את הילד כדי להשמיד אותו. הוא קם ולקח את הילד ואת אמו בלילה ויצא למצרים. אם אנחנו עכשיו חוזרים צעד אחד אחורה לפרשה, למשה, האם יש איזשהו מצב, נכון שזה לא כתוב, ואני לא חושב שזו ספקולציה לחשוב. שיוחבת, היא הודרכה ברוח הקודש. לעשות את הדבר הזה, את מה שאלוהים אומר לה לעשות. איזה אמא עם ראש הגיוני הייתה לוקחת את הילד שלה ושולחת אותו בנהר? אולי הייתה מנסה להחביא אותו עוד 3 חודשים. אבל היא לא יכלה עוד להחזיק אותו באלוהים. אנחנו מאמינים שלאלוהים יש דרכים להשפיע ברוח הקודש כדי שאנחנו נעשה החלטות שהן נראות לא הגיוניות ולא מצופלות. אבל בסופו של דבר שהם יתרמו את התרומה שלהם לעתיד של אלה שהם בחיים שלנו. הדרך שאנחנו קוראים על משה, גם המושיע של העולם לא הגיע כמלך כובש וחזק, אלא דווקא כתינוק חסר אונים. גם ישוע המשיח בא כמו משה, הוא בא לעולם הזה כתינוק חסר אונים, הוא היה תלוי לגמרי בהשגחה האלוהית, אותה השגחה בדיוק שהובילה את יוסף מעבד בבית סוהר להיות נסיך מצרים, ואת ההשגחה שהצילה את משה מהיאור המסוכן והובילה אותו לאן? לבית של פרעה. זה שרצה להשמיד אותו, עכשיו הוא הנכד שלו, לפחות מבחינה של אימוץ. הבת שלו לוקחת את משה, היא מוציאה אותו מהמים. תשימו לב כמה אירוני, שזה שרוצה להשמיד את העם הזה, לוקח אחד מבני העם, שבסופו של דבר יהיה המושיע של העם שהוא רוצה להשמיד. זה פשוט פנטסטי, זה סיפור מדהים. וההשגחה הזאת היא בעצם הדרך של אלוהים להוציא לפועל את התוכנית שלו. אם הוא עשה את זה עם משה כדי להושיע את עם ישראל, בסוף אלוהים עושה את זה עם ישוע כדי להושיע את כל העולם. ואנחנו רואים את אותה השגחה ואת אותה הדרך. בהתגלות פרק י"ב מ-1-4 אנחנו קוראים, עוד גדול נראה בשמיים, אישה אשר השמש לבושה, הירח תחת רגליה, ועל ראשה עטרת של 12 כוכבים. זה עם ישראל. הרי וזועקת מכאבים וצירי לידה. גם עוד אחר נראה בשמיים. והנה תנין גדול, אדום כאש, ישר מהיאור, אוקיי? תנין גדול, אדום כאש, 7 ראשים לו ו-10 קרניים, על ראשיו 7 כתרים. וזנבו סחב 1/3 מכוכבי השמיים בשליחם ארצה. והתנין עמד לפני האישה הקרובה ללדת כדי לבלוע את בנה ואת הלידה. על מה אנחנו מדברים פה? האם פרעה רצה לבלוע את משה לפני שבעצם הוא יצליח לעשות את העבודה של אלוהים? כמובן. האם הוא רצה להרוג את ישוע לפני שהוא גדל? כמובן. דרך הורדוס. שני מלאכים ששמו להם מטרה להרוג את המושיע של עם ישראל ושל העולם. והשטן כמובן גם פה רוצה להשמיד את הילוד.
את המושיע של העם. התנין, תשימו לב שהתנין עומד קרוב לאישה ומחכה, נכון? התנין עומד מול האישה, הוא מחכה, מחכה לרעידת התינוק. ותשימו לב שמבחינה הגיונית הוא יכול לבלוע לא רק את התינוק, הוא יכול לבלוע גם את האישה, אבל הוא לא עושה את זה. אבל זה לא ניתן לו. הסמכות שלו איננה עולה על הסמכות שמעליו, ולכן הוא מחכה עד ללידה. כאשר ראה הורדוס כי הטלו בו החכמים, רגז מאוד ושלח להרוג את כל הילדים שבבית לחם ובכל סביבותיה. מבני שנתיים ומטה, לפי העת אשר קבע מן החכמים. המושיע של העולם היה בסכנת השמדה, אבל מה, כמו מה שקרה עם משה, לאלוהים הייתה תוכנית אחרת. המלך הורדוס, כמו פרעה בשעתו, ניסה לקלקל את התוכנית האלוהית בעזרת, באמצעות רצח של פעוטות. העולם שבו אנחנו חיים הוא עולם מאוד מאוד מסוכן, אבל שום דבר לא קורה בלי ההסכמה וההשגחה של אלוהים. כל כללה שהשטן רוצה להטיל, אם זה לא לפי התוכנית של אלוהים, זה הופך לברכה. אוקיי? זה מאוד מעודד, במיוחד את הקהילה שלנו בישראל. הקהילה שלנו עובדת במדינה שלא קל לעבוד בה, שיש הרבה מאוד קשיים, ואנחנו רוצים להביא את המסר שהוא לא מקובל. אבל בעצם אנחנו צריכים לזכור שאם זוהי התוכנית של אלוהים, אנחנו נצליח לעשות את כל מה שאנחנו צריכים, למרות כל הקשיים, למרות כל האתגרים, בסופו של דבר אנחנו נתגבר. העובדה שאתם יושבים פה היום היא מאוד חזקה, מכיוון שאתם מאמינים שיש דרך להוציא לפועל את התוכנית הזו, ואתם רוצים להיות חלק ממנה. התנין נמצא בנהרות של העולם, והוא יכול לעשות הרבה דברים, אבל תשימו לב שהיה זה דווקא הציווי של פרעה, דווקא הציווי שלו להשליך את כל התינוקות הזכרים לנהר, שבסופו של דבר היה האירוע שהציל את משה. זה דווקא היה אירוע שהציל את משה. וגם את עם ישראל. אז אנחנו בפרשה שלנו היום יודעים שיש דבר מאוד חשוב שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים סבלנות. אנחנו קוראים בהתגלות פרק י"ד, פסוק 12, שזה בעצם, זוהי בעצם אחת מתכונותיו של העם, של הקדושים. כמה סבלנות הייתה לעם ישראל, כבר נגמרה להם הסבלנות. אבל למרות זאת, אלוהים, הסבלנות שלו לא נגמרה. וזה סבלנותם של הקדושים השומרים את מצוות אלוהים באמונת ישוע. מה בעצם המפתח לסבלנות שלנו? מי יודע? אמונה. נכון, אמונת ישוע, וכמובן לעשות את מה שאלוהים אומר. ככה אנחנו יודעים שאנחנו בעצם נמצאים תחת ההשגחה שלו, שאנחנו עושים את מה שאלוהים אומר, ובעצם מקבלים את האמונה שהייתה לישוע המשיח. אמונת ישוע היא האמונה הגדולה ביותר. לאלה שהם ישמרו את המצוות, הסבלנות, דרך אגב, סבלנות ואמונה הולכים ביחד. הולכים יד ביד, נכון? האמונה שלנו ביכולת של אלוהים נבחנת על ידי הסבלנות שלנו לחכות ולראות את הישועה של אלוהים. הסיפור הידוע של הולדת משה וסיפור הישועה שלו ושל בני ישראל מספר לנו על אלוהי ישראל ועל היכולת שלו להושיע. התפקיד שלנו כמאמינים הוא התפקיד, אפשר להגיד שיוכבד וגם יוסף, אבא של ישוע, התפקיד שהם קיבלו. התפקיד הזה בעצם להיות כלים בידיים של אלוהים. ללכת בדרך שלו ולהביא את האמת שלו לכל מי שמוכן לשמוע. וכל הפרעים של העולם הזה וכל הכוח החזק שיש להם, הם לא יוכלו לעמוד מול האמת של אלוהים ולעולם לא יוכלו לנצח את האמת הזו. מדוע? מכיוון שאי אפשר לנצח את אלוהים. וכל מי שנלחם נגד אלוהים מפסיד. יש אנשים שנלחמים באלוהים בכל הכוח שלהם. הם לא רוצים את הרצון של אלוהים בחיים שלהם, הם רוצים להיות האלוהים של עצמם. אבל אלוהים קורא ואומר, בואו אליי,
ברגע שאני האלוהים שלכם, אתם תרוויחו את המקסימום. המקסימום אתם מקבלים. מה שאתם צריכים זה את האמונה הקטנה הזאת שיש לכם, אם יש לכם את החוסר הספק הזה של לבוא ולהגיד, כן, אני מוכן לתת את החיים שלי, אני מוכן להקשיב לך, אני מוכן להיכנע לך, על פי הסיפור שאני שמעתי היום, אני מאמין בסיפור הזה, פרשת השבוע הראשונה בספר שמות, אני רוצה שתהיה לזה השפעה בחיים שלי, אמן? אמן. שיהיה לזה השפעה בחיים של הקהילה, אמן? ושאנחנו כולנו נצליח בעזרת השם בכל מה שאנחנו נעשה, ושלאלוהים יהיה כל התפארת והכבוד. אמן ואמן. שבת שלום ומבורך. בואו נתפלל. אבינו שלום.